שלום, ברוכות הבאות לגפת בדף היומי, שיתוף פעולה בין בנדרן לבין ישיבת רישה, אני יעל שמעוני, והיום אני רוצה שאנחנו נלמד מחלוקת רש"י תוספות על הסוגיה בדף ק עמוד א', ובעצם זה יחזיר אותנו לתחילת המסכת לדף ב עמוד א'. אנחנו נמצאות בסוגיה מאוד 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 מפורסמת, שהאתגר בלכתוב עליה גפת היה למצוא נקודה קטנה בתוכה. כי היא מאוד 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 סבוכה, ובאמת אני בחרתי איזושהי חתיכה קטנה שהיא רק פתח וטעימה להרבה ממה שקורה כאן בתוך הסוגיה. אז נראה, נתחיל, המשנה, המחליף פרה בחמור בילדה. ובכן המוכר שפחתו בילדה, זה אומר עד שלא מכרתי וזה אומר שמי שלקחתי יחלוקו. נעיר, שההשוואה כמובן בין שפחה לבין פרה וחמור היא צורמת, אנחנו לא ניכנס לזה כרגע. ובאמת נתמקד במחליף פרה בחמור ונראה מה הסיטואציה שהמשנה כאן מתארת. יש לנו אדם אחד שבקניין חליפין החליף את הפרה שלו בחמור של אדם אחר, הפרה הייתה מעוברת והשאלה היא באיזה רשות הפרה ילדה והדין בתוך המשנה הוא יחלוקו. מסביר לנו רש"י למה היה כל כך חשוב למשנה להגיד שזה קניין חליפין אומר רש"י המחליף פרה בחמור, להכי נקט המחליף ולא אמר המוכר פרתו וילדה. דאילו מוכר במעות לא קנה, לוקח עד דמשיך וכיוון דמשך מי היא ילדה כבר היא לא ילדה כבר. ולכר ספוקי, בעד שלא מכרתי משלקחתי אבל המחליף פרה בחמור לא היה צריך למשוך הפרה או החמור דאחד מהם שמשך נקנים חליפין לחברו במשיכתו של זה בכל מקום שהן. אז לנו רש"י אם היה מדובר בקניין מעות אז לקניין מעות, המעות עצמם, הן לא פותרות את הבעיה, צריך למשוך את החיה כדי שהיא תקנה, ובמקרה כזה לא היה לנו ספק. מדוע? כי עד שהאדם הקונה לא היה מושך את הפרה, היא בכלל לא הייתה נקנית לו, וברגע המשיכה הוא היה רואה האם היא כבר ילדה או לא, לא היה כאן ספק. למה כאן יש ספק? כי כאן אנחנו נמצאים במצב שבו אדם אחד משך ואנחנו לא רואים את הפרה ואנחנו לא יודעים האם בזמן שהקונה משך את החמור הפרה הזאת כבר ילדה או לא. הפרה יכולה להיות במקום אחר. הוא אמור עכשיו משך את החמור אנחנו אומרים בסדר החמור הזה שלך ברגע שתיקח את החמור הפרה שלך תהיה שלי ובגלל שאנחנו לא עומדים ליד הפרה אנחנו לא יודעים אם היא ילדה או לא ולכן אומר רש"י דיברנו דווקא על המחליף פרה וחמור דווקא קניין חליפי. אז בעצם אנחנו נמצאים כאן במצב של ספק במציאות, כיוון שאנחנו לא יודעים מתי הפרה הזאת ילדה, ואנחנו לא יודעים אם היא ילדה לפני רגע המשיכה של החמור או אחר כך. ממשיכה הגמרא ושואלת על הדין של המשנה. הגמרא שואלת, מה יחלוקו? למה במצב כזה, שיש לנו ספק למי הולד של הפרה שייך, אנחנו אומרים שהצדדים צריכים לחלוק? אומרת הגמרא, ולך זה ברשות מנ, דמן קיימה, ולהווה אידך, המוציא מחברו עליו הראייה. אומרת הגמרא, הרי כרגע הפרה הזאת נמצאת בבית של המוכר, נכון? ולכן, אה, יש לנו חזקה, מה שתחת ידו של אדם שלו הוא. הפרה והבדל נמצאים בתוך ביתו של אותו אדם. נכון שהפרה נכנתה וכיהן חליפין, עליה אין לנו ספק, על הולד יש לנו ספק, אבל מצד שני יש לנו חזקה, הוא נמצא בשטח מסוים. לכאורה, הצד השני צריך להיות המוציא מחברו, עליו הראייה, כיוון שחזקה של מה שתחת ידו של אדם שלא הוא. שואלת הגמרא, בכלל אני לא מבין את הדין של המשנה, אמורה להיות פה דין אחר. הולד הזה שייך למוכר, לא שייך לקונה, כי הוא נמצא ברשותו של המוכר. תשובת הגמרא, אמר בכייה בר אבין אמר שמואל, ועומדת באגם. אנחנו נמצאים במצב שהמוכר שלח את הפרה שלו לרעות באחו. בעצם היא נמצאת בשטח שלא שלח לו, ולכן אין את החזקה של מה שתחת ידו של אדם שלא הוא, ואנחנו נמצאים במצב של ספק מוחלט לגבי הוולד. ממשיכה הסוגיה ואומרת, רגע, אפילו אם הפרה הזאת נמצאת בשטח ריק, יש לנו עוד חזקה, ונוקמה החזקת המרקמה, הרי במקור הפרה הזאת הייתה שייכת למוכר, נכון? אז גם הוולד היה שייך למוכר, ויש לנו, חוץ מחזקה, מה שתחת ידו של אדם שלו, יש לנו חזקה נוספת, חזקת מרקמה, חזקת הבעלים הראשון. עדיין המוכר הוא הבעלים הראשון, ולכן הפרה הזאת, הוולד הזה, אמור להיות שלו, והדין במשנה לא אמור להיות יחלוקו. הוא אמור להיות המוציא מחברו עליו הראייה. ממשיכה הגמרא ואומרת, אוקיי, כנראה שזו לא שיטת חכמים, אלא זו שיטתו של סומכוס. המאני סומכוסי, דאמר ממון המוטל בספק חולקים בלא שבועה. אז יש לנו שיטה חדשה, בעצם מחלוקת גדולה בין חכמים לבין סומכוס. חכמים במצב שיש לנו אה, בעלים ראשון, חושבים, שיש לנו כאן חזקה והמוצאים חבורה אליו בראייה. סומכוס, מסיבות שלא התבררו בגמרא, חולק על חכמים וחושב שאפילו שיש את החזקה הזאת של הבעלים הראשון היא לא משמעותית, עדיין יש לנו כאן ממון הבוטל בספק וחולקים אותו ללא שבועה. זו מחלוקת סומכוס וחכמים המפורסמת שמופיעה אצלנו בדף ג'. הסוגיה הזאתי עוררה את הראשונים לשאול סדרה של שאלות שלא רק הראשונים שאלו אלא גם הגמרות עצמם שאלו. אנחנו הבנו שבמקרה של המחליף פרה וחמור ויש עכשיו ולד, לדעת סומכוס חולקים בלישועה וחכמים אומרים המוציא מחבורה עליו הראייה או הרשות או מרקמה אבל מה ההבדל בין המקרה של המחליף פרה וחמור לבין סוגיות אחרות מפורסמות שאנחנו רואים שחכמים פותרים את הבעיה בצורה אחרת. בואו נראה. הרי בתחילת המסכת היה לנו גם מקרה של ממון המוטל בספק. המשנה אומרת, שניים אוחזים בטלית, זה אומר אני מצאתייה, וזה אומר אני מצאתייה, זה אומר כולה שלי, וזה אומר כולה שלי. והגמרא אומרת, המשנה אומרת, כל אחד מהם יישבע, שבועה משונה, והם חולקים. אז אנחנו רואים שאומנם במחליף פרה בחמור, חכמים אמרו, המוציא בחרבו על אהב הראייה, סומכוס אמר חולקים. אבל הנה, יש לנו מקרה אחר, שהוא שונה משניהם, כי פתאום יש לנו פה חלוקה עם שבועה. מה ההבדל בין המקרים? למה בפרה חכמים וסומכוס נחלקו, ופה, על פניו, גם חכמים, כל אחד פה היה צריך לשנות את דעתו, כן? או חכמים או סומכוס או שניהם, חושבים שחולקים בשבועה. הגמרא שואלת את השאלה הזאתי, שואלת הגמרא, למה מתניתין דלא כסומכוס? זה נראה שהמשנה בתחילת במה המציאה היא לא כמו שיטת סומכוס. דהי כסומכוס, שאנחנו הכרנו אותו עכשיו בדף ק', האמר ממון המוטל בספק, חולקים בלא שבועה. נכון, סומכוס אמר לנו על המחליף פרה בחמור, שחולקים בלי שבועה. אז לכאורה סומכוס אמור לא להסכים עם הדין של המשנה. אומרת הגמרא, לא, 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 יעל. סומכוס יסכים עם הדין של המשנה. גם לדעת סומכוס יש הבדל בין המקרים, וסומכוס, אמנם במחליף פרה בחמור, הוא חושב שחולקים בלי שבועה, אבל כאן בטלית, הוא חושב שכן חולקים עם שבועה. למה? אפילו תימא סומכוס, כי אמר סומכוס, היכא דאיקא דררא דממונה, ועל היכא דליקא דררא דממונה לא. אומרת הסוגיה, יש הבדל ענק בין המקרים. פה, בשניים אוחזים, אין דררה דממונה, לכן חולקים עם שבועה. במחליף פרה בחמור יש דררה דממונה, ולכן חולקים בלי שבועה לשיטת סומכוס. אז אנחנו רואים שהגמרה בעצמה הסתפקה מה היחס בין המקרים, ואמרה, ההבדל בין המקרים זה דררה דממונה. עכשיו, אני לא יודעת מה אתם מבינות מהביטוי מה הזה, דררה דממונה, קשה להבין את התוכן שלו. בואו נראה, כשהגמרה במקום אחר שואלת שאלה דומה מאוד, ועוד פעם משתמשת בביטוי הלא ברורת זה דממונה. מקרה אחר של ממון המוטב בספק נמצא במסכת בבא בתא דף ל"ד שם יש לנו שני אנשים שמתווכחים על ספינה ושני אנשים שמתווכחים על קרקע. במקרה ששני אנשים מתווכחים על קרקע אומרת הגמרא שם מה קורה אם אדם אחד אומר הקרקע הזאת של אבותיי והאדם השני אומר הקרקע הזאת של אבותיי כאן בא רב נחמן ואומר אמר רב נחמן כל דאלים גבר. יש לנו פה דין חדש לא יחלוקו לא ימוציא מחווה עליו הראייה, אלא כל דאלים גבר ככה אומר רב נחמן, ושואלת שם הגמרא, ומה יש לה מהד אתנן המחליף פרה בחמור וילדה, וכן המוכר את שפחתו וילדה? זה אומר עד שלא מכרתי ילדה וזה מה שמלקחתי יל, ילדה יחלוקו. שואלת הגמרא, למה במקרה הזה של ויכוח על הקרקע אומרים כל דאלים גבר, אבל יש לנו משנה שעל מקרה שהוא נראה מאוד מאוד דומה, המחליף פרה בחמור, שם אומרים יחלוקו. מה ההבדל? ועונה הגמרא, האטאם. להאי איתלי דררה דממונא, ולהוא איתלי דררה דממונא, הכא, אי דמר לא דמר ואי דמר לא דמר. זאת אומרת, גם כאן הסוגיה אומרת, בוא אני אגיד לך, המקרה של המחליף פרה בחמור הוא מקרה של דררה דממונה. לעומת זאת, גם הסיפור של שני אנשים שרבים על קרקע, וגם הסיפור של שניים מאוחזים בטלית, שם אין דררה דממונה. אבל סתמה הגמרא ולא פירשה, מה זה דררה דממונה? אז אנחנו צריכים להבין מה זה דררה דה ממונא ולמצוא מכנה משותף גם לשניים מאוחזים בטלית וגם לאנשים שרבים על הקרקע ולהסביר למה בשני המקרים האלו אין את הדבר הזה שקוראים לו דרר דה ממונא ובמחליף פרה בחמור יש את הדבר הזה שקוראים לו דרר דה ממונא. מה זה דרר דה ממונא? אז כמובן, ברגע שהגמרא לא מובנת אנחנו פונים לראשונים וראש וראשון לראשונים הוא רשי, ורשי הייתה לו שיטה אחת ותוספות חלק עליה אז בואו נראה, מה זה דררה ממונה, זה בעצם הנושא שלנו, לראות את מחלוקת רשי וטוס. אז נפתח ברשי. רשי על הסוגיה שראינו בבבא מציע, שהסבירה שההבדל בין המחליף פרה בחמור זה ששם יש דררה דה ממונה, ופה בטלית אין דררה דה ממונה, מסביר רשי ככה, דררה דה ממונה, חסרון הממון. שאם היא פרה זה שלא כדין, הווה חיסרון ממון, ואם היא שלא כדין, נמצא זה חסר ועל פרתו. רש"י מסביר שדרה דה ממון הזה חיסרון ממון, ושהדבר הזה קיים רק בסיפור של המחליף פרה בחמור, ולא קיים בסיפור של הטלית. למה זה? אז בואו ננסה להבין. כש... יש לנו שתי צדים, אחד מחר פרה, אחד מחר חמור, והשאלה היא, האם הוא קנה גם ולד? ברור לנו שיש פה שתי אנשים, שהם שני אנשים ש... שעוסקים בכסף הזה, נכון? זו שאלה של מי קנה ומי מכר מה. אם אתה תפסוק לטובת מישהו אחד, אתה תגרום להפסד לאדם האחר, ואם אתה תפסוק לטובת אדם אחד, אתה תגרום להפסד לאדם האחר, למה? כי אני מכרתי חמור. ואם אני הבנתי שאני מכרת חמור כדי לקבל פרה מעוברת, כי אני ארוויח גם את הפרה וגם את הולד. אם עכשיו תבואו ותגידו לי, טוב, יעל פספסת, כי הפרה הזאת ילדה לפני שעשית את המכר, זה יהיה הפסד ממוני מאוד גדול בשבילי, כי אני תכננתי להחליף את החמור שלי בפרה מעוברת. Uh, ולעומת הצד השני, אם הוא הבין שהמכר הוא שהוא רוצה, הוא מוכן להחליף את הפרה שלו בחמור רק אם הולד נשאר אצלו, גם מבחינתו זה הפסד. מישהו כאן יפסיד כסף. למה בטלית אין באמת הפסד לצדדים? כי הטלית זה אופורטוניזם, את, אתם מבינות? טלית זה שני אנשים שרבים על מציאה ברחוב. זה לא שהטלית הזאת הייתה בחשבון בנק שלהם. זה לא כמו שהפרה הזאת הייתה חלק מהחשבון בנק שלי ועכשיו אני מוותר עליה. והחמור הוא חלק מהחשבון בנק שלי ועכשיו אני מוותרת עליה. הטלית הזאת בכלל לא הייתה בחשבון בנק של אף אחד מאיתנו. אנחנו פתאום פוגשים אותה ברחוב. כשאתה פוסק לטובת אדם אחד ולא לטובת אדם אחר, מקסימום יש כאן מניעת רווח. אין פה הפסד. זה לא שמישהו היה לו משהו ולקחו ממנו, פשוט אמרו למישהו, אתה חשבת שהרווחת מציאה, מצטער, אתה לא הרווחת. ורש"י בעצם מסביר שדרה זה הפסד. מניעת רווח זה סיפור אחר. שיש לנו מקרה של מניעת רווח, שם אנחנו דורשים שבועה, אנחנו לא סתם עושים יחלוקו, כשאנחנו מדברים על סיפור של הפסד, שם אנחנו חולקים בין הצדדים, כך לשיטת רש"י. תוספות, שהוא מפרש את הביטוי דררה דה הוא מפרש אותו אחרת. המקום שבו תוספות מפרש, זה בכמה פעמים, ואחד מהם זה בדף שלנו, בדף ק. בואו נחזור לסוגיה שלנו. הסוגיה שלנו, אתם זוכרים, פתחה ושאלה למה כתוב במשנה יחלוקו, למה שלא יסתכלו איפה הפרה נמצאת. ועל זה שואל התוספות, ואם תאמר וכי נמי הווה ברשות לוקח, אין זו הוכחה דקנה, דאמרינן שהגודרות אין להן חזקה. אז תוספות שואל שאלה מאוד מעניינת על הגמרא, הוא אומר, למה הגמרא כל כך משוכנעת שבכלל אה, המקום שבו התינוק הזה נמצא, הוולד של הפרה, הוא באמת יספר לנו למי אה, אה, התינוק הזה שייך. אומר תוספות, לחיות שהולכות ביום לידתן, קוראים להן גודרות, בסדר? חיות שמסתובבות, איפה שאתה מוצא אותן זה לא מספר. Uh, למי הן שייכות? למה? כי הן הולכות ומסתובבות. למה הגמרא בכלל חשבה שהמיקום של החיה הזאת הוא אי רלוונטית? ממשיך אג... התוספות ומסביר. ויש לומר, כיוון דאיקה דררה דממונה, ויש ספק בדבר ולא טענותיהם, וטוען ברי הלוקח אם הוא ברשותו, אין להוציא מידו. תוספות נותן תשובה קצת מפתיעה על השאלה שהוא שאל. הוא אמר, הרי שאלתו הייתה, למה בכלל המיקום של החיה הזאת רלוונטי? לכאורה המיקום לא רלוונטי בכלל. אז התוספות אומר, אתם צריכים להבין שיש לנו פה מקרה של דררה דה ממונה, ולכן זה משנה המיקום. מה זאת אומרת? אומר תוספות, דררה דה ממונה זה מקרה של ספק במציאות. נסביר. אפילו אם אף אחד מהאנשים האלה לא היה בא לבית דין והיה אומר, זה שלי, זה שלי, בית הדין היה מסתכל ולא היה יודע של מי הפרה הזאת. הוא באמת, באמת, באמת לא היה יודע. ואומר התוספות, בגלל שהספק שה, הוא במציאות, ברגע שהאנשים טוענים, זה שלי, בעצם הסיבה שאנחנו מקשיבים לצד אחד ומחזיקים את החיה הזאת אצלו, זה בגלל שהוא טען שזה שלי. אנחנו כל כך מבולבלים מהמציאות. כשאנחנו הולכים לפי הטענות של הצדדים, אנחנו חייבים מצב שבו המציאות בעצמה היא מטושטשת לגמרי. ולכן, איפה שהוולד הזה נמצא, אנחנו לא באמת חושבים שמה שמחזיק שם את הוולד זה השטח שבו הוולד נמצא. מה שבאמת תופס שם את הוולד זו טענת הברי של אותו אדם. אז אני אמרתי פה כמה דברים שהם מסובכים, וכאמור, אה, הערתי שהסוגיה הזאת היא מאוד מאוד מורכבת. בואו נתמקד בנושא שלנו. אנחנו רואים שההגדרה של תוספות לדררה דה ממונה היא שונה מהגדרתו של רש"י, נכון? תוספות אמר, דררה דה ממונה הוא יספק בדבר בלא טענותיהם. זה דררה דה ממונה. אני מזכיר לכם, רש"י אמר שדררה דה ממונה זה חיסרון ממון, ותוספות פתאום אומר, דררה דה ממונה זה כשיש ספק במציאות. מה ההבדל לפי תוספות בין המחליף פרה וחמור לבין שניים אוחזים בטלית? או הקרקע הזאתי שאנשים רבים עליה. אז בואו נבדוק אם ההסבר של תוספות עוזר לנו. תוספות אמר, מחליף פרה בחמור, באמת, במציאות אתה לא יודע מתי הפרה הזאת היא ילדה. באמת אתה לא יודע. במציאות יש לך בעיה. שניים אוחזים בטלית. אין לי באמת ספק, כי מה אני רואה מולי? שני אנשים מחזיקים טלית. אז אני רואה פשוט חפץ ששייך לשני אנשים. בספינה, אני רואה חפץ שלא שייך לאף אחד. <laughs> ולכן אני אומרת כל דל גבר. במקרים האלו, אין לי ספק במציאות. מה שיוצר לי את הספק זה הדיבורים של הצדדים. זה שבאים אנשים ואומרים, זה שלי, זה שלי. אבל אם לא היה שם אף אחד, לא הייתי חושבת שיש פה בעיה. אותו דבר ששני אנשים מרימים טלית, אני לא הייתי חושבת שיש בעיה. מה גורם לי לחשוב שיש פה בעיה? שהם אומרים, כולה שלי. על פניו זה נראה כאילו, שניהם מחזיקים את זה ביחד, לכל אחד יש את החצי שלו. כך מסביר תוספות את ההבדל בין הסוגיות. וכמובן, שיש פה שאלה, מדוע התוספות חלק על רש"י? תוספות סתם ולא פירש, אבל לאורך הדרך הוא מקפיד לבאר את הביטוי דרר דה ממונה בשונה מרש"י. ואם מסתכלים בראשונים מאוחרים, אנחנו רואים שזה הטריד אותם. והם מביאים לנו הסבר מדוע התוספות עזב את רש"י, שאמר שדרר דה ממונה זה הפסד, ועבר לשיטה שלו שדרר דה ממונה זה מה שהמציאות מספרת לי בלי טענות. מה גרם לתוספות ללכת להסבר שתודו שהוא יותר מורכב ויותר מפתיע, הרי לכאורה רש"י הצליח לענות על השאלה. אז הריטבה אה, מביא לנו בשם התוספות את הקושייה שהוא הקשה על שיטת רש"י. אז בואו נראה. הקשו עליו בתוספות, הקשו על רש"י בתוספות, והוא פעם סתו כותוב באף תוספות לפנינו, זה ראשונים מספרים לנו שזו קושיית התוספות, הקשו על רש"י בתוספות, ניהא <מיה> דאמרינן בחזקת הבתים, גבי זה אומר של אבותיי וזה אומר של אבותיי, דאמר רב נחמן כל דאלים גבר, וכן בהאי ארוודא ומינצא לאבית רי, ופריש נהתא משום דלקה מחד מניהו דררה דממונה. ואם כפירוש רש"י, האכן שם דררה דממונה, הוודאי אם תחייב אחד מהם שלא קדים, הרי הוא חסר חצי ביתו וחצי ספינתו. אז זו הייתה הקושייה של תוספות. אני מזכירה לכם, רש"י הסביר נורא נורא יפה את ההבדל בין טלית לבין הפרה. טלית זה באמת מציעה, אמרנו זה מניעת רווח, אנשים מצאו חפץ ברחוב, ומתווכחים אם מצא אותו ראשון, זה מניעת רווח, זה לא יצירת הפסד. אבל על תוספות שואלת רשי, מה לקבל הסוגיה בבבא בתרא? שם זה לא ששתי אנשים מצאו קרקע. שם כל אחד אומר שהקרקע הזאת שלו, לכאורה לשיטת רשי, גם שם הדין היה צריך להיות יחלוקו, ולא היה אמור להיות כל דאלים גבר. כי שם יש הפסד! אם אני אפסוק לצד אחד ולא לצד השני, הצד אחד, הצד אחד יפסיד חצי ספינה. זה לא שלא הרוויח חצי ספינה, זה לא מציאה שמצא ברחוב, באמת ייקחו לו משהו ששייך לו, אם אני אפסוק שלא כדין. ועכשיו אנחנו מבינות למה התוספות נטש את שיטת רש"י ועבר לפרש בדרך אחרת. אבל כמובן שקושייתו ש... של תוספות חזקה. איך רש"י התמודד עם הקושייה הזאתי? אז פה יש לנו קטע קצת מתסכל, שתדעו לכם שאין לנו את פירוש רש"י למסכת בבא בתרא. רש"י נפטר באמצע פירוש המסכת, בדף כ"ח אם אני טועה, ומי שמפרש שם בבבא בתרא הוא הרשב"ם, והרשב"ם באמת מסביר את רארדה ממונה בדיוק כמו התוצאות, ולכן אין לנו דרך לדעת מה רש"י היה עונה על השאלה. אבל ראשונים ואחרונים עסקו במתן תשובות לרש"י. אני אשאיר אתכם בלי תשובה. בניגוד למנהגי בדרך כלל, אשאיר אתכם לחשוב, או מי שרוצה להמשיך ללמוד, איך רש"י יכול להתמודד עם השאלה הזאת? למה רש"י חושב ששני אנשים שרבים על ספינה וכל אחד מהם אומר שהיא שלו, זה מצב שאין בו חיסרון? לכאורה על פניו זה כן מצב של חיסרון וטוסו צודק. ורש"י טועה. אז איך נענה לרש"י? מי שרוצה להתכתב או לשאול או לחפש, אני יכולה להפנות, אבל אני לא אגלה לכם, כן? נעשה לכם איזשהו טיזר להמשיך ללמוד. אז חוץ מזה, אני גם אוסיף עוד משפט, שיש גם עוד שיטות בהסבר מה זה דררה דה ממונה, כי באמת הביטוי הזה הוא ביטוי, איך נאמר, לא ברור. <laughs> אז, אז שתדעו לכם שמה שעשינו עכשיו זה לטעום חתיכה קטנה מתוך סוגיה מאוד מורכבת, הסוגיה הזאת של המחליף פרה בחמור וממון המוטל בספק היא סוגיה מאוד גדולה. התלבטתי אם לנסות ללמוד את שורש uh, המחלוקת בין סומפוס לחכמים, אבל לטעמי גפת היא קטנה מכדי להכיל הספר של המחלוקת הזאת, הסתפקנו בתחילת עיון בסוגיה, שזה העיון בדררה דה ממונה, ומי שתרצה לרדת לשורש מחלוקת חכמים וסורפוס, הגפת הזה שעשינו יהיה הצעד הראשון שלה אל עבר היעד הזה. אז בהצלחה, ואני מקווה שתמשיכו ליהנות גם כשאתם עוברות ליד סוגיות שהן באמת עולמות שלמים. ואתם יכולות גם ליהנות מיכולת ללמוד חלק ולא להבין עד הסוף, ובעזרת השם שנזכה להעמיק וללמוד בעיון גם את הסוגיה הזאת. אם לא בדף היומי, במסגרת אחרת. קונטו ולהתראות.